נא להכיר, זאת גל, לקוחה שחיפשה ומצאה תחפושת לפורים בחנות הצעצועים הדיגיטלית החדשה של יואב. אז היא שילמה והמתינה, יום, יומיים, שלושה ימים, שבוע, עד שהתחילה לאבד סבלנות ולהתעצבן. מה עשתה? פנתה לחברת האשראי והתלוננה שאין מוצר ואין התייחסות. באותו הרגע יואב הוזמן לבירור והיכולת שלו לסלוק כרטיסי אשראי בחנות הדיגיטלית נבצרה ממנו. יואב פנה לייעוץ, יש לו חנות דיגיטלית, בלי קופה ובלי יכולת לקבל תשלום, חייבים לדבר עם חברת האשראי. רגע, לפני שפונים לחברת האשראי בבקשה לחידוש שירות, צריך להראות להם שאנחנו רציניים, צריך להראות פתרון עסקי לוגיסטי כולל ומושלם, לאורך ולרוחב, פנימה והחוצה. עשינו בחינה, ואין ספק, יואב יודע לשווק ולמכור. מה שהיה חסר לו זו אסטרטגיה עסקית מבפנים כדי לנהל את המחירות. נציג שירות שמקבל הזמנות ומתקשר ללקוחות, ניהול מחסן, אריזה, תאומים, משלוח, אספקה. כי למכור הבטחות זה לא מספיק. חובה לנהל כדי לקיים אותן. שינוי קטן ונכון, בתוך העסק של יואב יצר שינוי ענק אצלו בבנק. אז אם גם אתם רוצים פתרון מושלם, פנימה והחוצה לאורך ולרוחב, שיזניק את העסק שלכם ברמה אחרת של ניהול ושל הצלחה, יש לכם כתובת. פשוט חייגו ונקבע פגישת היכרות. העוגה עליי, הקפה עליכם. סיכמנו? להתראות.